האמת שהתדמית בחוץ היא אחת המוטות לגבי אנשי צוות אוויר כללי. חושבים שזה אנשים שממעף למעלה או זה וזה הכי לא. יש משהו שהציבור לא כל כך רגיל אליו, שמתעסקים אך ורק בדבר אחד, וזה בלהצליח במשימה, בלתחקר וללחוץ על הנקודות הכואבות ולהבין מה היה ולמה היה. ולפעמים זה נראה לאנשים כאילו זה איזושהי יהירות או התנסות, אבל באמת רוצים פשוט להשתפר, אין לנו דרך אחר. אני גר יחסית קרוב לרמת דוד, ומה שאני קטן אומרים לי מטוסים מעל הראש, ועוד האגדה הזאת בישראל שכל מורים הטובים לטייס, הטובים לטייס, אז תמיד רצית להיות הבחור הזה שממריא שם מורים עליך שאתה הכי טוב. האנשים בטייסת זה מדהים, פשוט כל המילואימניקים והאצחים שמעליך זה הווי ממש טוב. שם נותן לך תחושה של משפחה ומקבלים אותך בחום, וזה עוזר להסתגלות, זה היה הדבר שהכי הפתיע אותי בטייסת. עוד רציתי להגיע לחוד החנית, כי זה F-15 וזה מטוס מאוד מיוחד, עם היסטוריה וגם נחשב מאוד מיוחד וקשה להטסה. למה אתה כאן? שאלת השאלות. בואו נשים רגע בצד את שמקצוע הטיסה הוא מקצוע מדהים, ולטוס זו תחושה שאי אפשר להשתוות אליה. זה בעיקר התחושה שאתה... אני יודע שאני עושה את זה טוב, ואני יודע שאני יכול ככה לתרום למדינת ישראל, ולביטחון מדינת ישראל, ולמשפחה שלי, ולחברים שלי, ואני לא רוצה שמישהו יעשה את זה במקומי. היה לי הרבה טיסות משמעותיות, חלקם נגעו לאימונים באזורים שאנחנו לא כל כך רגילים לטוס בהם, ובאמת הרגשתי את הזרוע הארוכה של חיל האוויר, ואת זה שאני לא רק מגן על הטריטוריה הקטנה של מדינת ישראל, אלא באמת חיל האוויר יכול להגיע לכל מיני מקומות בעולם ולעשות דברים מדהימים. הטיסה המבצעית הראשונה שלי כמובן, פעם ראשונה שהשתתפתי בפעילות מבצעית, זה משהו שלא שוכחים אותו. זה היה ספציפית תקיפה בעזה. חמש שנים אחרי שהתגייסתי לקורס טייס, זה בעצם הייתה הפעילות המבצעית הראשונה שלי. אתה כל כך הרבה שנים מתאמן ומכין את עצמך, ובסוף זה לא הייתה פעילות מאוד מסובכת. זאת אומרת, זה הייתה תקיפה די פשוטה כתגובה לירי רקטי שביצעו על ישראל. פעם הראשונה שאתה משתתף בפעילות מבצעית, זה משמעותי, כי פעם ראשונה שאתה לקחת חלק אקטיבי בהגנה על מדינת ישראל. טייס קו בעיקר הדילמות הגדולות שלו זה דילמות שקשורות לאי פגיעה בבלתי מעורבים, בגלל שאנחנו נוסעים הרבה חימוש ובעצם משחררים חימוש ויורים דברים, אז הדילמות הגדולות שלנו זה איך אנחנו מבצעים את המשימה מבלי לפגוע בבלתי מעורבים, מבלי לפגוע באנשים שלא קשורים לביצוע משימה, כמובן לאזרחים או בלתי מעורבים. חיל האוויר עושה דברים מאוד משמעותיים שרוב האזרחים לא מודעים אליהם. זו תחושה טובה לדבר עם המשפחה שלך שהם לא יודעים בעצם מה אתה עשית ברקע, אבל אתה יודע שאתה עשית איזה משהו שהוא בצורה כזאת, גם אם לא ישירה, אפילו בצורה עקיפה, עזר להם לישון בשקט בלילה.